מרקוס, שלום. ערב טוב. מנהיג ההתאגדות של עובדי המוקד הטלפוני בבנק ירושלים ובחברת טלאול. נכון. פיטרו אותך ביום חמישי האחרון. כן, לצערי פיטרו אותי אחרי שנתיים וקצת. מה אמרו לך? שאני לא מקצועי מספיק ושאני בעל מוטיבציה ירודה. ואין לך מוטיבציה לעבוד. ולזה שאתה מנהיג את ההתאגדות של עובדי המוקד הטלפוני בבנק ובחברת טלאול, לכאורה אין לזה שום קשר. לכאורה לא, וזה באמת לכאורה. תסביר קודם כל על ההתאגדות והמאבק. ההתאגדות הזאת הגיעה אחרי שבנק ירושלים הפריט את המוקד הטלפוני של הבנק שבו עבדת, העביר אותה לחברה חיצונית, חברת טלאול, שגם מפעילה את המוקד הטלפוני למשל של הביטוח הלאומי. הפכת להיות עובד קבלן באותו רגע. כן, למעשה ב1 בדצמבר, אחרי שהייתי עובד בנק תקופה ארוכה, הפכתי להיות עובד קבלן. וניסית לאגד את העובדים כדי להילחם בתופעה הזו? כן, הקמנו את האיגוד, התאגדנו על מנת לשפר את התנאים שלנו ולשבת במשא ומתן על תנאי העסקה שלנו ושעובדים החדשים. אבל זה נתקע עוד לפני המשא ומתן. נכון, הם סירבו להכיר בהתאגדות שלנו. פניתם מה, לאיזה ארגון? לכוח לעובדים? פנינו לכוח לעובדים, והם בעזרת עמותת במעגלי צדק ועורך דין דוד לופו, הגשנו בקשות לשתי הנהלות, גם של בנק ירושלים וגם של טלאול, לשבת איתנו משא ומתן. אמרנו להם שיש לנו את כמות החתימות המספיק בשביל שיכירו בנו כאיגוד יציג. לצערי הם לא מכירים בזה ומסרבים לשבת איתנו על תנאי העסקה שלנו. אתה זה שהגיע והגיש את החתימות של העובדים? זה נעשה בפקס דרך... הבקשה לשבת במשא ומתן נעשתה בפקס על ידי עמותת במעגלי צדק וכוח לעובדים. אני זה שהגדתי את העובדים בנוסף לעובדים נוספים שעבדו איתי, שגם הם התנכלו בתהליכים האלה. באיזה שלב קיבלת את הודעת הפיטורין שלך? קיבלתי אותו רק יום חמישי האחרון. כמה זמן אחרי הגשת הטפסים וכמה זמן אחרי הסירוב של ההנהלה ושל טלאול להכיר בכם כארגון עובדים? כוועד עובדים? לקח להם חודשיים ויום לפטר אותי. חודשיים ויום. לפני המאבק הזה בהנהגתך, שמעת תלונות ממישהו על יכולותיך כעובד חסר מוטיבציה? בתקופת עבודתי בבנק ירושלים מעולם לא התגלו בעיות עם העבודה שלי ולא הייתי קרוב אפילו לפיטורים. כשרוצים לפטר מישהו, אז אני מניח שקל לחפש תירוצים. איך ממשיך המאבק שלכם מכאן? כלומר, אתה כבר לא עובד, לא בנק ירושלים ולא עובד טלאול, אבל אתה עדיין עמוק בתוך המאבק, גם נגד הפיטורים שלך, אני מניח, וגם למען התאגדות העובדים שם. לאן זה הולך מכאן? יכול להיות שזה ירד ברמה המשפטית. יכול להיות שנגיש צו מניעה לפיטורים האלה, שלדעתי הם לא צודקים. והעובדים ששם עדיין יש להם רצון להתאגד, עדיין יש להם רצון להמשיך לעבוד. הם שואפים שהבנק יעמוד במילה שלו, ושלא יהיה פגיעה בשכר, כמו שאכן קרה. והם מבינים, במיוחד אחרי השבוע האחרון, שהודיע לנו על עוד פגיעה בשכר, על עוד פגיעה בתמריצים שלנו, במה שנקרא בונוסים. העובדים הם מבינים שחברת טלאול זה לא חברה שעובדת במילה שלה. והם שואפים להתאגד בארגון שישמור על הזכויות שלהם. אוקיי, אנחנו פנינו לתגובה של חברת טלאול, הם אלה שפיטרו אותך למעשה, הם סירבו להגיב, הפנו אותנו לבנק ירושלים, שזה מעניין, שטלאול הם המעסיקים הישירים שלך, והבנק שלא לוקח לך אחריות כעובד, הם בכל זאת אלה שרוצים להגיב, אבל מילא, הנה תגובת בנק ירושלים, מדובר במסכת שקרים, מר מרקוס, שזה אתה ממציא סיפורים מנותקים מהמציאות על מנת לנסות לקדם עצמו במישורים אחרים, זאת ללא כל קשר למציאות. בהיעדר ידע והתמחות על מנת להחזיק מערך טלפוניה ושירות לקוחות מתקדם כנדרש מהרחבת פעילותו הכימונאית, החליט בנק ירושלים להקים את המערך באמצעות חברה חיצונית המתמחה בתחום. מדובר ב4 אנשים שהועסקו בפעילות מצומצמת כעובדי הבנק. עם קבלת ההחלטה על מיקור החוץ של הפעילות, הוצעה לכל העובדים הללו, כולל למר מרקוס, האפשרות להפוך לעובדי הבנק במשרה מלאה, אולם
הם בחרו שלא לעשות זאת. בתהליך המעבר לחברה החיצונית וידא הבנק כי שכרם ותנאיהם של העובדים לא ייפגעו, ואף הגדיל את היקף הפעילות שלהם על מנת לוודא שיענו מתנאים מיטביים. תנאי הכרחי להעסקה כנותן שירות בנקאי לידי חברת טלאול הינו עמידה במבחנים על החומר המקצועי. מר מרקוס נכשל, הם אומרים, במבחנים כמה פעמים, זאת לאחר שקיבל הזדמנויות לבחינות נוספות כפי שלא ניתנו לאף עובד אחר. תגובתך? תגובתי, קודם כל, המבחנים מעולם לא היו תנאי להעסקה. לא בחוזה החדש שלי מול חברת טלאול ולא בחוזה מול הבנק. היה איזשהו מבחן שבזמנו כעובד בנק היה איזשהו משהו שולי בעבודה, וכן יש פגיעה בתנאי העסקה והם לא שומרים עלינו והם מסרבים לשבת איתנו. אנחנו ביקשנו להראות להם איפה יש פגיעה בשכר והם שרבו לשבת איתנו. זה לא הכי קל לעשות אם יש שם בעיה מקצועיות. היה לתת לי הדרכה ולא לזרוק לי באיזשהו מבחן, בלי שהיה לי הזדמנות להיבחן. ושבוע שעבר הגיע סמנכ"ל הבנק מר ניסן, רואה חשבון להנהלת הבנק, וביקשתי לדבר איתו והוא הסכים לדבר איתי, ואמרתי לו, תשמע, אתה מייצג את הבנק מבחינתי. אמרתי שלא תהיה פגיעה בשכר, ועובדה שיש, והיום מדין לנו על פגיעה שעומדת להיות. אז הוא אמר לי, תדאג לעצמך, אל תהיה דון קישוט. כן, אל תהיה דון קישוט. אנחנו נמשיך ונעקוב אחרי המאבק שלכם. תודה רבה. תודה לך. נמשיך הלאה לפינת האינטרנט שלנו.